אז אני הולך לאכול 10,000 קלוריות כל שבוע. כמו שאתם יודעים מהסרטון הקודם, על כל 10,000 סאבים שיש לי בערוץ, אני ממשיך את האתגר הזה לעוד שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע. וכרגע אנחנו בשבוע השני, עם עוד אתגר צ'יט מטורף של 10,000 קלוריות. אבל לפני זה, בואו נראה אם עליתי אפילו קילו אחד משבוע שעבר. אז כמו שראיתם, אפילו קילו אחד לא עליתי. הצלחתי לאזן את המשקל שלי בצורה מושלמת כדי שאני אוכל להכניס את הצ'יט הזה כחלק מהשמירה על המשקל התקין שלי. ופה אני מוכיח לכם באמת שזה אפשרי לעשות את זה, וצ'יט אחד לא יהרוס לכם את כל התהליך ברגע ששער השבוע מאוזן. אז בלי יותר מדי דיבורים, אני חטוב, בואו נתחיל, ארוחה ראשונה. ארוחה ראשונה להיום, שימו לב, השעה בדיוק 10. אבל זה בסדר, אין לי שום בעיה עם זה, כי אני יכול להספיק באמת לסיים 10,000 קלוריות בסופר קלות. אנחנו נתחיל פה עם בעצם ג'וקר שהכנתי לעצמי. יש לנו פה את החלבון של אלפא בטעם קפה, שדרך אגב השארתי לכם קוד הנחה בתיאור פה למטה, לקנייה של ההפקה המושלמת והמדהימה הזאת בטעם קפה. אני רוצה לערבב את כל מה שיש לי פה, את ההוגיות שלי וכל הכיף הזה, עם קצת אבקת חלבון, מה קרה? בטעם קפה, מה רע בזה? אז אנחנו נשקשק את זה ואנחנו נציג את המתחרים שלנו לארוחה הראשונה. כמובן שהקלוריות של השייק לא נחשבות. יפה, אז יש לנו כאן קרם עוגית וקרם עוגית קפה, אני חזק על הקפה היום, שימו לב, חזק מאוד על הקפה, לא יודע למה זה יצא ככה, רציתי להזמין קרם עוגית אחר, אבל לא משנה, אז אנחנו נפתח את הקרם עוגית, אוי אוי אוי, פאק, פחות קרם עוגית, לא, הנה היא, שום קרם עוגית לא תברח לי מפה, וואי, יש פה מלא, חצופה, קרם עוגית הזאת, ויש לנו עוד קרם עוגית, בטעם קפה כמובן, תיזהר לצאת מהשקית. תיזהר לברוח לי, וואו, כמה קרם הוגיות, וואי, הלכתי על 5,000 ההוגיות, ויש לנו את ההוגיות לוטוס, הממולאות בלוטוס האלה, שזה וואו, אז נשים אותם יפה בצלחת, איזה יופי, נשאר פה עוד כמה, חבר'ה, אתם לא תדלגו פה עליי, והפליץ שפריץ שמיץ הזה, פליץ, שזה בעצם בייגלה בציפור שוקולד חלב, נראה ממש טעים, וכל זה ממש מתאים לי עם השייק חלבון שהוא בעצם מקפה. קדימה, ארוחה ראשונה, בום, התחלנו. וואו, וואו, מתוק ומלוח, שילוב מושלם. אני בכוונה שאומר את זה לסוף, את הלוטוס המדהים הזה, שיהיה לי מתוק בסוף, שיהיה טעים. חברים, זה הזמן לשים לייק לסרטון, אם עשיתם קקי היום. ואני הולך לעשות אחד יפה מאוד, ממש מגניב הקפה. בואו נשלב אותו עם הקפה הזה. יש לנו פה עוגיות יפהפיות של קרם עוגית קפה. וואו! וואו, ידעתי שאני צריך לבחור בקרם עוגית, ידעתי! וואו! זה אם אתם אוהבים קפה, 9/10. וגם כמובן לקחתי מהתגובות הקודמות של הסרטון הקודם שאמרתם לי לבחור בעוגיות לוטוס האלה, שאנחנו ממש ננסה אותם עוד מעט. אתם כתבתם לי לנסות אותם, אני מנסה אותם, תודה רבה לכם שאתם כותבים פה למטה. זה הזמן גם לכתוב על הסרטון הזה איזה מאכלים הייתם רוצים שאני אוכל בסרטון הבא, כי אסור לי לאכול את אותם מאכלים שאכלתי בסרטון הזה כחלק מהחוקים. שתיים במכה. אחרון חביב. יאללה, קרמוגית קלאסי. אני אראות לכם את הבפנוכו. אוו, וואו. נשבע לכם קרמוגית אחת ההוגיות הטעימות. מגיע לי! וואו, יש עוד מלא עוגיות אלוהים. אוי, מה זה חרא הזה? למה זה יושב לי? אוי, קרם עוגית אחרונה, ונשאר לנו רק הלוטוס. וואי, כמה עוגיות. וואו, אני לא יכול לזוז, אלוהים. מבחינתי זה גולת הכותרת, זה אמור להיות הדבר הכי טעים בכל העולם. בוא ניתם. אומייגאד, לוטוס. אבל צריך לטבול את זה בקפה, זה קראנצ'י מדי.
רוצים ASMR? קלוריות של ארוחה ראשונה שהייתה עוגייתית וטובה. הבטן שלי יהיו לכם פה, נפגש בארוחה הבאה. יש לנו את המקדונלדס. טוב, על מקדונלדס כתבתם לי מלא, רציתם לראות אותי אוכל מקדונלדס, אז הנה יש לנו פה. הבאתי פה כמה דברים סופר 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 טעימים ומגניבים, וגם אני רוצה לעשות פה עוד משהו מעניין. אז ככה, שימו לב מה יש לנו פה, איזה יופי. 3 אפל פאי של מקדונלדס בחול, הם מתים על זה, והם אומרים שזה ממש ממש טעים. אמרתי שאני חייב לנסות, כי בכל אתגר אוכל שהם עושים בחול, תמיד האפל פאי הזה מככב. ופה יש לנו 2 ביג מקים. בום, 2 ביג מקים. וואלה, אני אפילו לא צריך קטשופ. יש פה אחד, צ'יקן. אנחנו הולכים להשוות בין האוף של מקדונלדס, זה נקרא דאבל צ'יקן קריספי, לבין בשר, הבקר. זה דאבל ביג מק עם טבעות בצל מעל, וכל אחד מהם מפוצה בקלוריות. יש לנו את הבקר ויש לנו את האוף. אנחנו נתאם את שניהם, ואנחנו נשווה ביניהם. אם אתם טים צ'יקן או טים בשר, תרשמו פה למטה, ממש מעניין אותי לדעת, כי בדרך כלל אני לא מזמין את הצ'יקן, ויכול להיות שהוא ינצח פה בקרב האדיר והמדהים הזה. אז בלי יותר מדי חפירות, אני חטוב, בואו נאכל ארוחה פנייה להיום. טוב, אנחנו נתחיל עם הבשר, עם הביג מק סמוקי שמוקי שלוק. בום. נתתם לייק לסרטון? תודה רבה. וואו. וואו. באמת זאת פעם ראשונה, אני יכול להגיד שאני לא צריך להוסיף שום רוטב, כי זה מפוצץ ברטבים. טבעות בצל מורגש מאוד, והדאבל מושלם. אוקיי, עכשיו בוא נראה את המתחרה שלך, ונטעם את הצ'יקן. צ'יקן גם נראה לי רטוב מאוד, בוא ניתן לו ביס. אוו, מיי גאד. אוו, וואו. חבר'ה, יש לנו פה דירוג ברור, אני בשוק. יש לנו פה ניצחון חד משמעי מוחה של הצ'יקן. וואו, זה טעים ברמות, זה קריספי, זה מושלם. זה כמובן מלא רטבים, וגם הקציצה עצמה של הבשר קצת יבשה, אבל הצ'יקן לא יפש בכלל. הוא ג'וסי, הוא טנדר. 9.5 לזה, 9 לזה. עכשיו שהשווינו ביניהם, בואו נאכל. הצפקת זירו. חייב עם זה זירו, חברים. אין ברירה. טוב, אנחנו ממשיכים עם הביג מק. שהוא גם עם טבעות בצל. הוא גם עם בצל חי. בשביל הווג'יז. בואו. בסחרון. נשארנו עם 3 החמודים היפים האלה. עכשיו אני מת לטעום את האפל פאי הזה. באמת שהוא דיבור ממש ממש חזק בארצות הברית, ממש. מי שרואה סרטון אתגרי אוכל כמוני, בטח יודע, וואו. בום. אה, חם. וואו. וואו. צריך את זה עם גלידה חד משמעית. אני יודע לפעם הבאה, למרות שפעם הבאה אני לא יכול להזמין את זה. אז תדעו אתם לפעם הבאה. ביס מזה, ביס מגלידה, סופר סטים, מושלם. וואו, זה טעים. וואו, איזה יפיוף. איפה המגבונים שלי על זה? אוי, איזה יופי. וואו, תקשיבו, זה פשוט מטורף. עם זירו זה לא כזה הולך טוב. ארוחה שנייה, תמה לה. איזה כיף, השעה עכשיו בדיוק, וואו. עדיין מוקדם, איזה כיף. 1:16. אוי, העמסתי קצת הרבה אוכל בקצת מדי זמן. אוי, נחכה לערב ונמשיך את הארוחות. כמות הקלוריות בינתיים זה... נפגש בארוחה הבאה. ומתחילים להכין את הארוחה השלישית, ג'חנון, שהיה במקפיא, שאשכרה יכול להיכנס למיקרו. זה עוד לא ראיתי, זה כנראה הולך להיות ממש ממש טעים. Thank you.
ארוחה שלישית, והמצב הבטני שלי בינתיים בסדר, לא יכול להגיד שאני סובל מדי, אבל עדיין יש לי גרפסים מהמקדונלדס. אבל עכשיו אנחנו פה עם חבילה שלמה של ג'חנונים למיקרו, כן, קלוריות ממש קלות, נראה לי, נראה איך יהיה אפשר לסיים את הדבר הזוי והענק הזה, וזה. שזה בעצם גולת הכותרת של כל היום הזה, שחיכיתי לזה עד עכשיו, לא אקר, שהיה בתוך המקפיא, וזה בעצם גלידות כאלה של לא אקר, ואנחנו כנראה נתחיל עם זה, כדי להתחיל עם המתוק, כי בא לי מתוק מאז המקדונלדס, ממש בא לי מתוק, אז וואו, כמה יש פה, 1, 2, 3, 4, כל הפלסטיק הזה, שנזרק בסופו של דבר לים, זה לא בסדר בכלל. אוקיי, יש לנו פה איזה יופי, לואקר קפוא. לואקר קפוא, יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 לואקרים כאלה. ולסיום סיומת, יש לנו כמובן במבה נוגת. עכשיו הבאתי פה קטשופ וברביקיו. תרשמו לי באמת למטה, זה ממש מעניין אותי לדעת. אם אתם טים קטשופ או טים ברביקיו, כמובן עם הג'חנון, ואני יודע, כל התימנים יגידו לי עכשיו, אבל אתה לא אוכל. לא, זה ערבי בעצם. לא יודע איך עושים תימנים, אבל הם יגידו לי, למה אתה אוכל את זה עם קטשופ או ברביקיו? אני חתיכת להיות פסיכופת משוגע. אוכלים ג'חנון עם רסק עגבניות, או עם איזה גבינה או משהו. אבל כן, זה מה יש, וזה מה שאני אוכל, אז אני חושב שאני אתחיל עם הלואקר. כן. ארוחה שלישית. אני די שבע, אבל חטוב. בואו נתחיל. אמא. אומייגאד. זה גם קל. זה קל רצח. הופ, נגמר. זה נמס לי בפה. וואו. טוב, בואו נעבור קצת למלוח, מה אתם אומרים? ניתן את הג'חנון היפה הזה? אני דבר יפה. בום, ג'חנון, בלי כלום, ככה, רו. או! דרך אגב, זה ג'חנון במיקרו, כן? פאקינג 4 דקות במיקרו וזה חם ומדהים. וואו, מגניב. אבל כבד, כן, כבד מאוד. ניתן פה עוד אחד, נשים מקום בשביל הקטשופ וברביקיו, ואז נראה מה יותר טעים. וואו, יבש קצת. אתם גם הייתם ילדים קטנים שעושים ככה עם הג'חנון? אפשר לחשוב שהיה לי זה אם אתם ענייה. זה טעים. עכשיו יש מקום לפס ברביקיו, בפס קטשופ, נבצע את הג'חנון ונראה את הברביקיו. איזה טעם משתלט יש לברביקיו הזה. לא אהבתי, לא אהבתי. קטשופ טיים. חברים, אין מה לעשות, קטשופ תמיד מנצח את כולם. וואו. דרך אגב זה קטשופ דל קלוריות, כן? ננסה לשמור על הגזרה. בואו נעשה מיקס. מיקס. בואו נג'חנון הזה מטורף. עוד שתיים. וואו, כבד ברמות. אני לא רוצה לשתות יותר מדי. חמודים, מתוקים, משחקים. לא אקר זה טעים, לא אקר זה מדהים. וואו. אוי, איך היה חסר לי מתוק. נגיד עכשיו אני ממש מקווה שלא יעלו לי הרבה סאבים, כדי שאני לא אצטרך לעשות את זה לשבוע הרביעי. שבוע הבא, פעם אחרונה, בינתיים, ולפי כמות הסאבים, כל 10,000 סאבים, אני ממשיך את זה לעוד שבוע. עכשיו נורא קשה לי. אז זה הזמן שלכם לשים סאבים, אתם רוצים לראות שקשה לי עוד יותר. וואו, פתאום הג'חנון הזה נהיה גועל נפש. יאללה, לא אקר, חיכיתי לך, חמוד שלי. אוי ואבוי. די, זה אמור להיות קל. אוי, שיט, במבה נוגט.
אתם יודעים מה, יש לי רעיון. אוקיי, אז ברגעים קשים כמו אלה, צריך קצת לשנות טקטיקה. אנחנו נשים את הבמבה, אנחנו נסיים את הבמבה הזאת. וואי, אני עושה ימי, מה זה? כולה אתגר אוכל. עם קצת חלב, דרך אגב חלב שקדים, טעים, ואנחנו אוכל את זה כסיריאל, כן? כן. טוב, אז כמובן שנכבטה לי המצלמה באמצע, אבל אל תדאגו, אני אשלים את הקלוריות האלה בארוחה הבאה, כדי שתוכלו לראות באמת הכל, ולא נשכח מהקלוריות שהיו עד עכשיו בארוחה הזאת. פלינג! לארוחה הבאה. אז לארוחה הרביעית אני אוכל את הדבר שאני הכי ממליץ לכם, 100 גרם של שלווה. אפשר להגיד שאת הארוחה האחרונה, הרביעית, לא ממש תכננתי כמו שצריך, אז הרמתי. אני ממש לפני אימון גב כתפיים, וככה אני מסיים את היום שלי, אז אני מעדיף לסיים את הארוחות הרבה לפני. יש לנו פה קערה ענקית של שלווה. אתם יודעים מה זה שלווה? אתם לא יודעים מה זה שלווה. זה סקופ חלבון של אלפא, בטעם פיסטוק המדהים, שימו לב איזה ירוק ומדהים זה. כל הדבר הענק הזה והמדהים הזה, תכלס הוא לא הרבה קלוריות, והוא לא עתיר בקלוריות כמו שאני רוצה לעשות באתגר הזה, אבל קצת חזר לי התיאבון, אז אמרתי שאני אוכל לאכול את כל הדבר הזה עכשיו. יש פה גם למטה, שמתי פקנים, 25 גרם פקן. אנחנו נחשב את זה מיד באפליקציה של MyFitnessPal, ונראה אם באמת אני מצליח להגיע בדיוק ל-10,000 קלוריות היום. לדעתי כן, כי יש פה לפחות 650 קלוריות, וזה בדיוק מה שנשאר לי. בואו נראה. פצפוצי חיטה אורגני. הנה, יש פה 345 ב-100 גרם. זה נפלא. בול בדיוק 650 קלוריות, בדיוק ב-MyFitnessPal, בדיוק כמו שרציתי, וזה יוביל אותנו ל-10,000 קלוריות. סוף סוף, מרגיש טיפה יותר טוב, קצת מפוצץ, אבל בואו נאכל. באמת שאני רוצה להמליץ לכם על השלווה הזאת. למקרה שוואלה, אם אתם בחיטוב, את האמת, כי יש פה 100 גרם, וזה צלחת באמת ענקית, וב-100 גרם יש 300 קלוריות, וזה באמת כל כך שווה, כי אתם אוכלים המון, אבל מקבלים קצת כמות קלוריות, וזה פחממה איכותית, וזה פחממה ממש טובה, שלדעתי תעשה לי טוב טוב גם ביציאות. מפוצצת בויטמינים, מפוצצת בסיבים, ואחלה באחלה של פחממה לפני האימון. וככה אנחנו נסיים את הארוחות להיום. חיים. זה גם ממש טעים דרך אגב, כן? תמו להם 10,000 קלוריות. שוב, סופר קל, סופר איזי. אני כבר התחלתי לראות הרבה תגובות של אנשים שאומרים לי, למה אתה עושה את זה, למה אתה הורס את עצמך את הגוף, למה אתה הורס את עצמך את החיים. אני לא הורס את עצמי את החיים, אני הרבה יותר פעיל במהלך היום, אני יודע מה אני עושה עם עצמי, ואני יודע איך אני מאזן את זה מחדש. 10,000 קלוריות מבחינתי, למשקל שלי, זה די הרבה, כן, אני מסכים, אבל זה לא משהו שאני לא מסוגל לעשות פעם בשבוע. אני רוצה לעשות את האתגר הזה כדי להראות לכם שאני יכול להישאר חטוב כל הזמן הזה, ולדאוג לעצמי, כי אני יודע לעשות את זה בצורה הכי טובה שיש, ואם אתם לא יודעים לעשות את זה בצורה הכי טובה שיש, ואתם רוצים גם, באמת, להגיע למצב שאתם יכולים להכניס מאכלים שאתם כן רוצים ואוהבים לתפריט שלכם, ואתם רוצים באמת להתכתב בצורה טובה ואיכותית, אשאר דרכם כמובן בתיאור, פה למטה. הנחה משמעותית למי שמגיע מהיוטיוב לתוכנית ליווי אונליין שלי. זה הזמן שלכם, משלוח הודעה אם אתם רוצים ואתם מעוניינים. אני הייתי שון חלבון, זה היה 10,000 קלוריות, שבוע 2, אנחנו נמשיך לשבוע 3 בהמשך. תודה רבה שצפיתם. ראות.